בוקר טוב חברים, יאללה, יום שני, תפילה 83 מתוך מה... כל הכבוד לנו, יאללה. מאיפה אתם רואים את התפילה? אתם בחול? כולם בחול, חוץ מאחד, ליאור רום, יאללה. ליאור רום בפעם הראשונה הגיע לטבול. אתה מתרגש? תפסת אותי בזמן טוב של גמילות, יש לי הרבה רעלים להקיז. אוקיי, רק אל תקיז לי בתוך הקר לי בו. אני אקיז הצידה בשקית. חוקי המקרר, לא משתינים בתוך המקרר? מה? לא מחרבנים, זה ברור. ליאור, היום יהיה נערת המדקור שלנו. התכוננת על התפקיד? יא. הוא יהיה גם נער אגון. טוב ליאור, כמה מעלות בתוך הקרח? טמפרטורת המים, 1.1 מעלות. ליאור ייכנס פעם ראשונה אל תוך הקרח, נראה כמה זמן הוא יחזיק, ואחר כך אני אכנס לעוד 4 דקות אל תוך הקרח. יא! ליאור, אתה מוכן? בהצלחה. אתם שמעתם את הגונג? ליאור, הם שמעו את הגונג? הם שמעו את הגונג! יאה!